לא, וזה לא היום. חג לא שמח וזה לא פורח היום. איזה מחיאות כפיים לנויס! ילדים, אתם מכירים את המשחק חתול ועכבר? אתם רוצים לשחק חתול ועכבר? שימו לב, אתה החתול שלי, וכל מי שרוצה להיות עכבר מנהל את המצנח חזק ומהר. בוא נראה אתכם. שימו לב, מי שינהל את המצנח הטכנית הזאת תהיה העכבר הראשון. יופי, מנהל את המצנח. הנה העכבר הראשון מתחת למצנח. להמשיך לנהל. הנה העכבר הראשון שלי מתחת למצנח. כולם מנהלים את המצנח חזק ומהר. חתול תתפוס את העכבר, איפה העכבר? איפה? איפה העכבר?